Ani gaan die teg hoor. Slow man met style. מה אתה אומר על השכלולים של היום? אגי! תענוג בגשם. קדימה! איזה מילה למצלמה אתה צריך להגיד. אתמול שחזרתי מתל אביב, שהתקרבתי לנתניה, איזה סופה של ברקים. משהו מדהים. דיברנו, אמרתי לך. איזה יופי. לא, אבל כשדיברנו זה עוד לא היה. זאת אומרת, אני הייתי רחוק מדי. העיר מתחילה להתעורר. גשם, לא נורא, שנה שעברה עשינו את זה במכון, עכשיו אנחנו חזקים, לא עשינו מסוכר. הנה הים, הנה אין עננים, עוד מעט מפסיק הגשם, לא היה לנו חם. מסתכלים טוב, אז רואים שאין. הנה. הנה, נקודת השתייה שלנו מתקרבת. פה, פה. מטפטפים מים. אתה נראה לי רטוב, למה אתה מזיע כל כך? נכנסתי לשלולית, זה עוד לא קרה לי. כל הנעליים שלי... טונה... איפה איזה משוגע אחד שמריץ אותי? מ-4 וחצי ועמותי. שלומי, למה אתה עושה עוד דברים כאלה? כן, דודי, תציל אחריות. לפחות הג'ל לא נתקע ב... אני חי להגיד... אתה חושב שאנחנו מבינים? כן,
לפעמים אני יכול להגיד לדלקת ריאות הזו כן היא מסיבה טובה כן כמעט לא מפסיק כל הריצה שלוליות קר חם לא ברור מה קורה מקווה שנצליח להשלים את הריצה הזאת איתו בינתיים רצים גשם עדיין לא מפסיק ממשיכים לרוץ מתחילים לראות הסוף קצב לא רע זה הדופק, 145 לפני רגע היה 140 רצים ומדברים מצלמים זה עולה רובן, מילה למצלמה תנו לנו גשם כל יום אני עכשיו ב-13.4 גשם שוטף בוא נראה אם אני מחזיק את זה שרירים מתכווצים קר אם אפשר לדבר זה בסדר עוד 250 מטר מטר שלוש עשרה ארבע זה הקצב זה מה שעשינו היום גשם שוטף חייבים להתמתח עשינו את זה, גם בגשם, לא נורא, מחשב,
נעשה מרתון ככה. הנה אני רואה את חגי. הנה חגי מגיע, סיים את הריצה, חגי! סיימת? 50 מטר. נסיים, סיים. חסרים לו 50 מטר. מה שלא מצלמה, נו, מה אתה? דובי, מה הבאת את הגשם הזה פתאום? מה, שיהיה נעים. שלא יהיה חם. תראה מה זה. זה סתם אתה מזיע. לא קביצה ולא מקלחת. רובי, נראה לי אתה גם, מזיע אתה יותר מדי היום. בוא, יורדי. לא קביצה ולא מקלחת.